אחת הסיבות שהעין הרע פוגעת באדם, היא בגלל, זה למה אתה גורם לחבר שלך לקנות. למה אתה לא מצטנע בדרכים שלך? כלומר, מתי אדם מקנה בחבר שלו? כשיש לו סיבה לקנות. אבל אם החבר מסתיר את מעשיו, למשל, אדם עכשיו שיש לו ברוך השם 12 ילדים, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנים טובים, נחמדים, טובים למראה, נעימים בזה שלהם, הוא בא לכל בן חבר שלו, אתה שומע? הילדים שלי ברוך השם לומדים בתלמוד תורה כזה וכזה. הילדים שלי מצליחים, אחד ככה ואחד רב פה ואחד רב פה ואחד דיין שם ואחד דיין פה ואחד דיין זה. אתה מוציא לו את העיניים והוא מסכן, יש לו אולי אחד והוא פיסח ועיוור וצולע ולא יוצלח. למה אתה מוציא לו את העיניים, נשמה? אל תנקר עיניים, אל תנקר עיניים. אפילו יש לך שרירים. יש אחד אומר, אני אף פעם לא הייתי אצל הרופא. מה אתה משחק אותה עכשיו מסכן בין יש פה בן אדם כולו עם אצל הרופאים? הוא מסתכל עליך, אתה גורם לו צער. יש דברים, שמור אותם לעצמך, זה קשה, אנחנו אוהבים להתרברב לצערנו. אנחנו אוהבים להתרברב. עשינו איזו עסקה קטנה, ישר אתה בא, חבר'ה, אתם לא מבינים מה זה, זה אני ואני ואני ואני. או איזה נס קטן, למשל הרב עובדיה מאוד מאוד היה מקפיד, אל תספרו ניסים שקרו לי. הוא אמר לבנים שלו, רק אחרי שהוא נפטר התחילו לספר ניסים שהוא עשה. אמר, מה אתם רוצים, להרוג אותו, אתם רוצים להרוג אותו צעיר? היו הרבה ניסים שהוא היה עושה, היה מברך אנשים, משתבח שמו לעד, אני יודע על בן אדם שהיה משותק במיטה. משותק במיטה. הוא גר פה לא רחוק. קיבל אירוע מוחי, הבן אדם שותק, גמור, אף אחד לא עוזר. הרב עובדיה, הוא היה תלמיד של הרב עובדיה, הרב עובדיה בא אליו, הבן אדם עצמו, סיפר לי את זה. אמר לכולם, צאו מהחדר. עשה 7 עקפות סביב המיטה. 7 עקפות, מלמל, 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 יתן לו את היד, אמר לו, קום. קום. יאיב לידי ועוקמה. יש שם השם של מלאך, יאיב לידי. הוא אומר, הרב, הרב, הוא אומר לו, תשתוק. צעק עליו. קום מהמיטה, אמרתי לך, סביבין אותו. הוא אומר, פתאום הרגליים שלו מתחילות לזוז. הבן אדם קם מהמיטה, אני רואה אותו הולך, הוא מדבר איתי, פגשתי אותו באמריקה. בן אדם הולך רגיל. הרב עובדיה היה לו הרבה ניסים, אבל כמעט וכשהוא היה חי לא שמענו עליהם. רק אתה יודע, הסיפורים, אתה יודע שאחד היה מספר לך מיני רבים. למה הוא לא היה מספר? מה אתה מתרברב?